בחודש שעבר חתמה שרת הבריאות יעל גרמן על תקנות המים שמאשרות בין היתר המשך הפלרת המים למשך שנה בלבד. מהלך זה לא הפסיק אלא אף הגביר את המחאה הציבורית נגד ההפלרה. מדינת ישראל מכניסה כבר כמה עשרות שנים רעלים ופסולת של תעשיית הדשנים לתוך מי השתייה של כולנו, והגיע הזמן להפסיק את זה. מה שיעל גרמן שחררה לעיתונות שבוע שעבר, זה שהיא מתכנת לחשוב על זה בעוד שנה מהיום. ובינתיים אנחנו עדיין תקועים עם רעל בתוך מי השתייה. הכותרת בעיתון היא פשוט שקרית, כי היא מספרת שהוחלט להפסיק את ההפלרה, כשבפועל מדובר על כך שהיא תימשך לעוד שנה, ואולי תתבטל חובת ההפלרה בעוד שנה, ככה שזה עניין של יחסי ציבור, ואני פשוט לא קונה את זה. מורחים אותנו. לאחרונה הגיש מנכ"ל עמותת איזון חוזר, תביעת ענק ייצוגית נגד חברת מקורות בסך 4 מיליארד שקלים, בדרישה לפיצוי כל תושבי המדינה בגין עוגמת נפש והטעיית הציבור. מקורות בעצם לא חשפה את מה מדובר וכפתה על התושבים ללא ידיעתם את החשיפה לחומרים המסוכנים האלה. אנשים במקורות מודעים לזה. שיגידו למים אלה אנחנו מכניסים חומצה פלורוצילית שמכילה עוד חומרים רעילים. עד למועד סגירת המהדורה לא התקבלה תגובה מחברת מקורות.